שלום, ערב טוב. אני בכלל לא אמורה להחזיק עכשיו את המיקרופון ולדבר, אבל רציתי להגיד לכם ערב טוב לכנס כיסופים החמישי, למושב השישי מבחינת הפאנלים של הערבים. והמושב הזה יעסוק, אנחנו קוראים לו קרובים רחוקים, והוא עוסק במשבר היחסים בין ישראל ליהדות התפוצות, ויכול להיות שאין בכלל משבר, יכול להיות שיהיה פה שלום בית, נכון? מי יודע. בכל אופן יש לנו פה נציגים גם מהארץ, גם אירופה, גם מארצות הברית, ואלה אנשים לוהטים שבימים האחרונים למדתי הרבה עליהם, ודעותיהן מרתקות, ואני מקווה שיהיה לפנינו ערב מרתק. תודה רבה. ובשמונה, סליחה, מושב אחרון לערב הזה, שנקרא סרנד הים תיכונית, בהנחייתה של חביבה פדיה, וזה על מקומו של המזרח בחברה הישראלית והקשר הים תיכוני שלנו, של הישראלים, אם בכלל יש. בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. שוב, אני חוזר על ההצעה שלי להתקדם קדימה בשורות, כדי שבאמת נרגיש שיש פה פחות מקומות ריקים מכפי שיש בפועל. בכל אופן, אני שמח, חבר כבר הציג את הנושא, אני שמח באמת שבאתם ולארח אתכם פה במושב שעוסק ביחסי ישראל תפוצות, מכונה אצלנו קרובים רחוקים. אין ספק שבכנס שעוסק שבעצם מזמן יחד סופרים, משוררים, מחזאים, כותבים באופן כללי יהודים מכל העולם, זה בהחלט נושא שראוי לעסוק בו. אגב, אנחנו את עיקר המושב, אני כבר אומר, ננהל בעברית, כך שמי שעברית היא פחות שפתו מוזמן להצטייד באוזניות ותרגום סימולטני בכניסה לאולם. כן, זה נכון. Everyone who speaks only English can take the ears from outside and you can hear the simultaneous translation. Okay. Okay. So, אז הדבר הראשון שבאמת רציתי לשאול, ואולי קודם נציג את המשתתפים, מימיני מתי פרידמן, עיתונאי, כותב מאמרי דעה, כתבות בעיתונים שונים, וביניהם גם בניו יורק טיימס, וסופר שאני התוודעתי אליו בספר שהוא כתב על תעלומת הכתר, כתר הרם צובה, אבל הוא גם עומד לפרסם ספר על המסתערבים הראשונים בישראל. לימינו מירון איזקסון, משורר ומרצה לספרות, פרופסור לספרות באוניברסיטת בר אילן. לשמאלי רחל קדיש מארצות הברית, מסצ'וסטס, שהיא כותבת, סופרת וגם כותבת מאמרי דעה, ובהחלט בעלת התייחסות לסוגיה היהודית אמריקאית ויחסי ישראל תפוצות. ולשמאלה מישל אקהרד אליאל, שאני מבין שעוסק בתרגום, לא הספקנו עוד לשוחח לפני, זאת אומרת דיברנו אבל לא שכחתי לשאול אותך בדיוק את העיסוק, ונדמה לי שאתה עוסק בתרגום, איך? והוא גם משורר, אז סליחה, 100%, אז קודם טוב, תודה על התיקון, משורר ומתרגם. השאלה הראשונה שאני רוצה להציג בפניכם היא, בהינתן שכמובן ויכוח הוא לגיטימי בכל חברה דמוקרטית, ובוודאי בין ישראל ליהודי התפוצות שרובם המכריע חיים בחברות דמוקרטיות, איפה בכל זאת הייתם אומרים, מה צריכים להיות כללי המשחק
לאותו ויכוח שישנו בין ישראל לתפוצות, לגבי שאלת הזהות היהודית, לגבי שאלות שהן הרבה מעבר לבחורה, הרבה מעבר לשאלות הפוליטיות שעולות בשנים האחרונות, על הוויכוח על השטחים, ויכוח על המדינות כלפי הקונסרבטיבים והרפורמים, יש אולי שאלה גם בכלל, האם מדינת ישראל יש לה את הבחורה בזהות היהודית העולמית או לא. שאלה שכבר עם הקמת המדינה דנו בה גם בן גוריון מצד אחד וגם ראשי יהדות ארצות הברית מצד שני. אבל באופן כללי מעבר לתוכן הסוגיות, ועוד ניגע אחר כך בתוכן הסוגיות, בין אם הן עקרוניות ובין אם הן פוליטיות מיידיות אקטואליות, שוב, מה עם כללי המשחק? מה המותר והאסור לדעתכם ביחסי ישראל תפוצות? אולי נתחיל מאורחנו מהתפוצות. עכשיו אחי. Catching up on the translation, thank you. I think that for any relationship of trust, there's a basic rule that nothing can happen without it. And this is, you know, human relationships, national relationships, you have to believe that I think your children are as important as mine are, right? That their lives are as important as mine are. And I think that that's a fundamental thing that people just need to remember in all these conversations. And for American Jews, that means realizing that you can't just brush off the security concerns in any conversation, which American Jews, I think, very often like to do, and that you have to take seriously, you have to always be asking yourself, if this were my precious child in this situation, what would I want the security set up to be? And I think that goes in the other direction. And obviously, I'm not Israeli. Half of my family lives here, but I can't speak for the Israeli side of this. But if I can say for a moment what I would wish Israelis to understand about what Americans, a lot of Americans are feeling right now. Again, I come from a very different perspective from most American Jews. My grandparents were Holocaust survivors, and I always had an ear to the ground for anti-Semitism and other things in a way most American Jews haven't. But the last couple years, I think, have been very shocking to a lot of American Jews. I was on a Jewish book tour where I traveled around all these Jewish communities last fall, and it happened that the Tree of Life massacre was right in the middle, the Pittsburgh massacre came right in the middle. And so I was in Austin and Miami and Denver, and then this happened, and then all the security protocols changed that week. And I watched American Jewish communities lock their doors in a way that had never happened before, and maybe ongoing now. Most American Jews did not vote for Trump. We have a president who puts out, when I say racist, dog whistles. I don't know if the word dog whistles translates, but you know, a whistle that is a frequency that human beings can't hear, but it's so high only the dogs can hear. And in the US, that's the word they use to say, like, someone can say something that sounds okay, but the racists hear it and they react. And we have a president who does that in all arenas, including with Jews. When he says there are very fine people on both sides, when he says that question about, you know, Jews are being disloyal to Israel, he's pushing buttons. Americans are heavily armed. Violence has happened. Violence will happen. And so when that's going on and the head of the Israeli government is embracing Trump, the message that sends to American Jews who were raised on, we are one people and we look out for each other and your children matter as much as ours do. The message is that from the American government, it's like, yeah, some of your children are gonna die and we're okay with that. And I'm saying that in very harsh terms, but don't underestimate, I would say, how much it matters on both sides that the safety of our children is as important to you as yours should be to us. העניין, הקשרים בין ישראל והתפוצות, בעיקר בצרפת, זה לא עניין של שירה. המצב כרגע לא ברור בכלל. לא ברור מהמישור הצרפתי, שלא מבינים מה קורה בצרפת, בדיוק, מבחינת השלטון, מה העמדה של הממשלה, של המדינה כיום, לגבי המציאות כאן ולגבי המדיניות של מדינת ישראל. זה דבר ראשון, כן? לא ברור, בכלל לא ברור באיזה צד עומד נשיא הרפובליקה הצרפתית. והדבר השני זה פשוט אי ודאות במצב הישראלי, לא מבינים שום דבר מה קורה.
כן, אני מניח שלא מבינים יותר. זה בעיה בעיה מסוימת במשחקי הכללים, כן? בינינו וישראל. אין דברים אחרים, כן? הבעיה, אין בעיה דתית בין קונסרבטיבים ויותר שמרנים. זה לא רלוונטי כדי לתאר את המצב שלנו, של הקהילה היהודית. עכשיו אני גם מצטער כי התרבות הישראלית פשוט לא נכנסה יותר להבנה של יהדות צרפת, עברית, תרבות. תראה, הם שורים ולחוצים על ידי אמצע תקשורת שהם משקרים פשוט. לא מבינים טוב את המצב כאן ושם. מתי, אתה יכול להביא את שתי נקודות המבט, גם נולדת וגדלת בקנדה, עכשיו נצטרך לשאול אותך אם אתה דובר אנגלית או צרפתית, וגם איך אתה חי רוב שנותיך הבוגרות בישראל, אז מה נקודת המבט שלך לשאלה? אני חושב שיש לי תשובה קצרה ופשוטה. אני חושב שצריך להכיר בזה שהקהילות שונות. אני חושב שיש איזה סירוב להכיר בזה, שיש איזה ציפייה אצל יהודים אמריקאים שישראל היא מין שלוחה של העולם היהודי שהם מכירים, ובאים לארץ ומופתעים מחוסר מוחלט של אוכל יהודי למשל, או תרבות או דת יהודית שהיא לא מוכרת בכלל למישהו שגדל בצפון אמריקה. וישראלים מצפים שהיהודים אמריקאים יהיו סוג של ישראלים. נגיד, אם אנחנו מאוימים על ידי האסלאם, אז אנחנו רוצים שגם אמריקאים ירגישו שזה איום גם עליהם, ואין איומים אחרים. הציפייה הזאת היא לדעתי תמיד הייתה לא מדויקת. אולי היא הייתה יותר מדויקת בשנים הראשונות של המדינה, שבאמת הקהילות היו יותר קרובות. נגיד, שני אחים מאגרים מאירופה, אחד מגיע לניו יורק, אחד מגיע לרחובות. אז הם אחים. בדור הבא זה כבר בני דודים. פעם לאנשים היו בני דודים ישראלים. היום אין אנשים בני דודים ישראלים. זה בני דודים שניים, בני דודים שלישים, זה כבר... בדיוק, זה לא קרבה משפחתית, זה ריחוק משפחתי, וזה שני עולמות שונים מאוד. אז הציפייה שלנו שהיהודים הצרפתים יהיו סוג של ישראלים, והציפייה של יהודים אמריקאים, שהישראלים יהיו סוג של יהודים אמריקאים, זה לא יכול להיות. מה המשמעות המעשית של להכיר בזה שהקהילות? שצריך מאוד לכבד את השונות של האחר. זאת אומרת, אני לא יכול לבוא כישראלי ולהגיד לאמריקאים, אלה האינטרסים שלכם, אלה הפחדים שלכם, אני אעזור לכם עם א', ב' וג'. אנחנו עושים את זה, נגיד, משרד התפוצות מממן כל מיני תוכניות, ואנחנו מאוד נחושים להילחם באיומים שאנחנו מזהים בצפון אמריקה, אבל לא בטוח שזה האיומים שהיהודים האמריקאים באמת מתעסקים בהם, או שזה באמת האיומים שמאיימים עליהם. ויהודים אמריקאים עושים את אותו דבר פה, נגיד, דוגמה קלאסית, נשות הכותל. שומעים על זה המון בארצות הברית, אני מסתובב בארצות הברית, שומעים כל הזמן על הכותל ועל הלחימה, על תפילה פרוגרסיבית בכותל. ובאים לארץ, וחלק מהחברים שלי שבאים לארץ הולכים או הולכות להפגין בכותל. לישראלים זה לא חשוב. זה פשוט סיפור לא חשוב. יש לנו עניינים אחרים של דת ומדינה, והכותל הוא לא אחד מהם, ותפילת נשים בכותל לא מעניינת את רוב הישראלים, גם אלה שמתנגדים לרבנות. אז אם נכיר בזה שהעולמות האלה שונים, אז נוכל אולי להבין יותר טוב, וגם לפעול יותר טוב בעולם השני, על פי הכללים שלו ולא על פי הכללים שלנו. ערב טוב. א', לשאלתך יאיר, מבחינת איך לשמור על הידברות, אז אני חושב שכמו שכל הידברות אנושית, כמו שאת אמרת, כל הידברות אנושית, ובטח בתוך עם אחד, נקודת המוצא צריכה להיות הרבה יותר של ענווה, to be humble. כי אני חושב שאנחנו לא מכירים בזה שהיום הרבה אנשים מתווכחים עם עצמם, וכשהם מדברים עם מישהו אחר אז הם הרבה פעמים מאוד בלנט. אבל האמת היא שככל שאדם מתווכח יותר עם עצמו, הרבה פעמים הוא יותר זקוק, כנראה פסיכולוגית, להראות לאחרים שהוא בטוח בעצמו, והוא אומר את הדברים הכי חריפים. אני מאוד חושד שאנשים שאומרים את הדברים הכי בוטים וחריפים הם אלה שהכי חלשים בתוכם. אז ראשית, לרגע קצת, כי בדרך כלל אנחנו טועים, הפלג שלא טועים. דבר שני, אנחנו צריכים להכיר, לעניות דעתי, שארצות הברית זה לא אותה ארצות הברית, וישראל ודאי לא אותה ישראל. אנחנו ממשיכים לדבר באותם מושגים, אבל המון דברים השתנו. ישראל היא עכשיו מדינה הרבה יותר גדולה,
הרבה יותר מגוונת. ישראל קיבלה תפוצות מאוד מגוונות, במיוחד העלייה הרוסית, וכמובן גם האתיופית, אבל מבחינה של כמות, אז הרוסית היא הדומיננטית. היא התפתחה מבחינה כלכלית בצורה מדהימה, ופיתוח כלכלי הוא לא רק שאלה של סטטיסטיקות, הוא נותן למדינה עוצמה. היום ישראל הרבה פחות תלויה בתרומות של יהודי ארצות הברית, וזה שינוי לגמרי ב... יש אפילו יהודים אמריקאים, אופה ואני היינו בסוכה מעניינת, אני לא אגיד איפה, בסוכות, ובאו כמה יהודים מאוד חשובים בארצות הברית, ואחד אפילו שאל אותי, הוא אומר, נגיד שטראמפ החליט לא להיות מעורב בעניין האיראני, אתם לבד לא יכולים לטפל בזה? אתם לא יכולים לעזור לאלה ואלה? אמרת לו, מה אתה חושב עלינו? זאת אומרת, מה, תודה לאלה, יש לנו צבא בסדר, אנחנו לא מעצמה, אנחנו רחוקים, אנחנו צ'ופצ'יק. עכשיו, המושגים, אז נכון שאנחנו לא אותה מדינה, אבל יש כאלה שנטרפה דעתם וחושבים על ישראל במונחים, אבל גם אמריקה לא אותה אמריקה. אחוז מאוד ניכר, ואת יודעת, זה יותר טוב ממני, מהיהודים בארצות הברית לא חברים בשום קהילה, אז בי רפורמים קונסרבטיבי. אחוז מאוד גדול מתחתן בנישואים מעורבים. אנחנו מאבדים כל הזמן המון יהודים. האתוס האמריקאי כולו השתנה, לא רק היהודי. האתוס האמריקאי, דברים שקרו במפלגה הדמוקרטית, לפני 20-30 שנה היו אומרים שהם סוציאליסטים מטורפים. היום מדברים במושגים של סקנדינביה. זה לא אותה קהילה בארצות הברית, לחלוטין לא. בהרבה מובנים, אני לא מומחה לארצות הברית, אבל אני מתעניין בזה. לכן, בשיח שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, שהכל מאוד מאוד שונה. אני רק רוצה... איך העובדה שהכל השתנה... אז אתה צריך... אמורה להשפיע על השיח הספציפי של ישראל תפוצות. שאני חושב שאנחנו צריכים לחשוב, שצריך לחשוב כנראה במושגים חדשים. שזה כבר לא אותו דבר להגיד, עכשיו אתם תעשו ככה ולובי כזה וזה כזה, זה שונה מאוד. חלקם הרבה פחות מחויבים כלפינו לצערי, וחלקם היום מעסיק אותם לגמרי דברים אחרים, האוניברסיטאות השתנו לגמרי, מי שהיום תומך בישראל זה היום בכלל שכבות אחרות, לפני עשרות שנים האוונגליסטים בכלל לא היו שייכים, היום זה התמיכה העיקרית של ישראל, לעומת זאת השחורים והדמוקרטים שהיו בראש התמיכה בישראל, עברו לספסל האחורי או לבגאז' במקרה הטוב. אני רוצה רק להעיר עוד הערה, שאני חושב ש... צריכים לקבל את זה שני הצדדים, אבל מה זה צריכים? אני חוזר להתחלה, מותר כמובן לא לקבל את זה. כשמתייחסים ליהדות הגולה וליהדות ישראל, אני חושב שהגענו למצב שמותר, אני אומר את הדעה שלי ואם יחסו עליי, סליחה, שמותר כבר לעשות את ההבחנה שיהודי יכול להיות יהודי בכל מקום, ויכול להיות לזכות בנובל בכל מקום, ויכול להיות נשיא וראש ממשלה והכל. אבל עיקר, the core, of the Jewish history now is what is happening here. מה שקורה בישראל היום, זאת ההכרעה היהודית ההיסטורית. לא יעזור. עכשיו, כמובן, יכול להיות שאני טועה. אני חושב שהגענו כבר גם מבחינה כמותית וגם מבחינה תרבותית למצב שעיקר ההוויה היהודית היא בארץ. אני חוזר ואומר, זה לא אומר שלא יכולים יהודים בודדים בעולם או קהילות עם ההישגים הכי גדולים בעולם, הנובליסטים והכל, שלא הבינו אותי לא נכון. אני לא אומר שרוב המוכשרים פה, ממש לא. אני אומר שמבחינת הגורל היהודי, הוא מוכרע בישראל. ולכן אני אומר שכשמדברים על, על, על דברים מסוימים, אז מובן למשל שיש לי אינטרס שכמה שיותר יהודים צעירים יגיעו ארצה לביקור, בגלל שפה זה הזה כמו תגלית וכל הדברים האלה, ולא באותה מידה אני מוכרח שישראלים יכירו את ארצות הברית, זאת אומרת, כל אחד באופן אישי, אני אומר כמדינה. אני לא... אתה דורש בזה ענווה מיהודי ארצות הברית בביקורת שלהם? אני אומר, אני לא יודע אם, אני, אם זה, במקרה הזה ענווה, אני רק אומר, עד כמה בעיניי מה שקורה פה עכשיו הוא גורלי לנו, שצריך באמת לחשוב, ולכן אני גם רוצה לשמר את היחסים עם כל יהודי ארצות הברית כמה שאפשר, כי אני רוצה שהם יהיו שותפים עד כמה שאפשר במה שקורה בארץ. כי מה שקורה בארץ מבחינת הגורל היהודי הוא המכריע. אוקיי, תודה רבה. השאלה הבאה שאני רוצה להעלות פה בסבב, היא קשורה קצת בדברים האחרונים שאתה אמרת, מירון. די, יש הרי הנושאים הבוערים בין ישראל והתפוצות, הם קשורים בעיקר בשני תחומים. התחום אחד זה הביקורת של היהדות הליברלית בארצות הברית, שכמובן רוב מניינה ובניינה של היהדות האמריקאית, לגבי המדיניות של ישראל בשטחים, והצד השני, אולי אפילו העוד יותר
מקומם מבחינת היהודים האמריקאים, זה כמובן היחס לחופש הדת, היחס לזרמים, סוגיית שוויון הזרמים, הקונסרבטיבים, הרפורמים, ובכלל כל היהודים, גם אלה שאינם שייכים לאף זרם. ופה אני רוצה לשאול שאלה מאתגרת, האם אתם מזהים שזה באמת הנושא האמיתי, ולא אולי שההתרחקות של הדור הצעיר בקרב יהודי ארצות הברית מישראל קשורה בכלל בתהליכים כלליים של התרחקות מזהות יהודית ולא מהביקורת על מדינת ישראל, והביקורת מדינת ישראל היא אולי רק איזה סוג של תירוץ אצל אותם יהודים להצדיק את ההתרחקות שלהם, שהיא בעצם נובעת אולי כמו שאמרתי מהתהליך העקרוני של התרחקות מהזהות היהודית בכלל. עכשיו מתי, אנחנו דיברנו בשיחה מקדימה, אתה אמרת שאתה תומך בגישה הזאת, אז ניתן לך לפרוס את משנתך הפרובוקטיבית. זה המשנה שלך, אני פשוט הסכמתי איתה. אבל הפרובוקציה שלך, לא שלי, אני פשוט משתף איתה פעולה. אני חושב שיהודים שגרים, נגיד אמריקה, אבל בתור קנדי, כל פעם שאני אומר אמריקה, זה קצת, יש לי איזה צביטה. אבל צפון אמריקה, כמה אפשר להגיד צפון אמריקה? אז אני מתכוון, כן, הצפונים. אני חושב שצריך להבין שהם חיים בקיום שהוא לגמרי אחר מהקיום שלנו, והרבה פעמים הביקורת היא מתבטאת בביקורת על נתניהו, או ביקורת על הכיבוש, או ביקורת על הרבנות, אבל בעצם זה אנשים שלא נוח להם בכלל עם השתייכות שבטית, לא נוח להם לפעמים עם מדינות לאום, והם רחוקים מאוד מהעבודה המלוכלכת שנדרשת מאנשים שנאלצים לקיים מדינת לאום. אני חי בארץ מגיל 17 ונאלצתי לשרת בצבא, ונאלצתי לשרת בלבנון ובשטחים, והילדים שלי יאלצו לעשות את זה, ואני צריך להיות במשטרה, ואני צריך לאסוף את הזבל, ואני צריך לעשות כל מיני דברים לא נעימים שיהודים אמריקאים או קנדים לא נאלצים לעשות. אז אנשים אחרים מטפלים במשרתים בצבא ועושים את הדברים שלא נוח להם איתם, אבל הרבה פעמים זה דברים שלא נוח איתם גם בארצות הברית, הם פשוט לא עושים את זה שם. אז הביקורת היא לפעמים מתבטאת ברמה הפוליטית היומיומית, איזה מעצבן הנתניהו הזה, איך הוא מדבר, או מי זה הרבנים החשוכים האלה שלא נותנים לנו. אגב, זה נכון. זה נכון, זה לא שאני לא מסכים, אבל אני חושב שהביקורת בעצם באה אצל הרבה אנשים ממקום הרבה יותר עמוק, ורואים את זה שמדברים איתם. זה לא שאם היינו פותרים היום בערב את הכיבוש, הבעיה הייתה נפתרת, וזה לא שאם גנץ יהיה ראש, אני לא יודע מה קורה, אולי גנץ ראש הממשלה עכשיו, אין לי מושג, לא התעדכנתי בעשר דקות האחרונות, אנחנו נראה שהבעיות לא ייפתרו כל כך מהר, כי השמאל או העולם הליברלי במערב הולך לכיוון לגמרי אחר, לא נוח לו עם כל הסיפור הזה. כל הסיפור של גבול ושבט ומשפחה שחלק מהאנשים נמצאים בתוכה וחלק בחוץ. קהילה עם גדרות, לא נזילות, אנחנו יהודים. אי אפשר פשוט להפוך יום אחד ליהודי. זה תהליך וזה מסובך. אז יש פה לדעתי, כמו שאתה ציינת, רבדים הרבה יותר עמוקים שמסתתרים בתוך הביקורת. למרות שאני שותף לחלק גדול מהביקורת. נכון. אני מניח שחלק מזה זה תירוץ. אני מאמין שלהרבה יהודים טובים בארצות הברית באמת כואב מכל מיני עניינים, וקשה להם להבין יחס פה לזרמים כאלה או אחרים, או לנושאים כמו מתווה הכותל וזה. אני חושב אבל שמעצימים את זה מאוד, מעבר למה שזה. זאת אומרת, אני חושב שאצל רבים מהם זה לא הצגה, אבל לא זאת הסיבה שהם יאהבו או לא יאהבו את ישראל, ואנחנו באמת בראש סולם העדיפויות שלנו לא הנושאים האלה, וגם אתה צודק לגמרי, כשזה נושא דת ומדינה, אז זה לאו דווקא הדברים האלה. בישראל כל החלוקה בין חילוניים ודתיים היא לגמרי שונה, זאת אומרת כל החלוקה היא לגמרי שונה. אני רוצה אבל לומר, אתה יודע שיאיר, שאנחנו מדברים הרי לא רק על ארצות הברית, גם על אירופה. גם אירופה היא כבר לא אותה אירופה. אתה יודע, הספרים שיצאו עכשיו, אני בדיוק קורא פה את הספר, בגלל זה אני שומע אותו, המוות המוזר של אירופה. אתה מכיר את זה? של דאקלס מארי. עכשיו, אני לא יודע, יכול להיות שהוא מגזים, יכול להיות שלא, אבל הוא מדבר שאירופה כבר לא נלחמת על עצמה, כי היא כבר לא יודעת מה הזהות של עצמה. ולכן, ומישל, אני חושב, קודם בדבריו רמז לזה, כשהוא דיבר על צרפת,
חלק בגלל שאלות הגירה, חלק בזה אתם רואים מה קורה עכשיו עם הברקזיט והדברים, זה לא רק כבר לא אותה ארצות הברית ולא אותה ישראל, זה גם לא אותה אירופה. המשטרים, הימין הקיצוני, העולם מאוד מבולבל, מאוד מבולבל. רק אנשים כמו פוטין יודעים לעשות סדר. עכשיו, עכשיו, בעניין הזה, לכן אני חושב שהריחוק שלפעמים מרגישים מישראל, נובע באמת מדברים אחרים ויותר עמוקים. אני לא חושב שהרגשות הלאומיים נחלשו, בארצות הברית אולי כן, באירופה אני חושב שיש עכשיו ריאקציה מסוימת, אבל גם האמריקאים, ואת יודעת את זה יותר טוב ממני, יש דברים שעדיין מאוד חשובים להם, כשאומרים הדגל האמריקאי, האתוס האמריקאי, אני חושב שחשוב להם. בטח, זה חשוב להם, זה כן, וגם בדמוקרטיה, הם רואים את זה אולי בסממנים אחרים. עכשיו, למה יש לחלקם עכשיו ריחוק מישראל? זה גם בגלל החלשות המסורת, אני חושב גם בגלל החלשות הידע בעברית, אני חושב שאחד האתגרים הגדולים שלנו, של כל העם היהודי, זה להחזיר את העברית למקום שיותר יהודים בעולם ידעו עברית ויוכלו לקרוא את התנ"ך, שאני לא מדבר בכלל לא דתי כן דתי, פשוט יקראו את העברית וידעו, אני חושב שזה יהיה מאוד משמעותי, הייתי עושה קמפיין גדול על זה, לא יודע אם הוא יועיל, כנראה שמעט מאוד, עכשיו אני חושב שזה נובע גם מאוד מהרגשות האינדיבידואליסטיים היום, בעידן הפוסט מודרני, כל אחד עסוק בעצמו, אז מה אתה, what the hell with you, what do you want me, down there Israel, שזה ככה או ככה, אז אני חושב שזה יותר דברים כאלה, ואז זה נוח לקשור את זה בדברים של רפורמים ובמתווה הכותל וזה, אני לא אומר שזה לא קיים, אני רק אומר שמעצימים את זה מאוד, ואני חושב שאנחנו צריכים לשאוף כמה שאפשר להתחשב בדעותיהם, אבל כמה שאפשר, כי אנחנו אלה שחיים פה, ואנחנו מנסים איזה צ'ופצ'י קטן שיהיה מדינה יהודית ודמוקרטית, ומה לעשות שגם פה בארץ, עכשיו הרבה אנשים משני הצדדים, בוגדים, סליחה לביטוי הזה, במושג יהודית ודמוקרטית. אלה זוכרים רק את הדמוקרטית, אלה זוכרים רק את היהודית, אז בנוסף לכל השיגונות, אני צריך עכשיו לרצות גם את החי מעבר לים, זה באמת מבלבל, זה אתגר גדול. אבל אתה יודע, צריכים לקחת ברצינות את העניין של יהודית ודמוקרטית, לתת לו אישרור, לתת לו עדכון, ולהגיד, זה מה שאנחנו יכולים, לא מוצא חן ביניכם, תבואו ותצביעו פה. אבל זה לא אומר שאני לא רוצה להקשיב, שאני לא רוצה להתחשב, ממש לא. תודה. רחל. I have so much to say, I'm almost speechless. But just to be brief, I do think that a lot of the alienation, if that's the main question here in American Jews, is a lack of investigation, a lack of understanding, and also sometimes, frankly, a desire to be liked, to fit in. The American situation, particularly on universities, the American scene, does not have a category that Jews fit comfortably into right now. And that's a whole other topic with BDS and other things and who is and who is not considered a minority. And it gets very complicated. And I think it's easy for a lot of people, if they don't have a lot of Jewish education, to shut that down and just sort of point a finger elsewhere. And the reality it is, you know, when you're looking at Israel from inside and from outside, the political realities are painful. And when people are looking at a painful situation from the outside and they're not seeing, they don't understand on the ground why certain things are necessary, people do get very judgmental. So I think sometimes I'm going to say something very classically Jewish, which is sometimes I want to sort of yell at both sides. I often just feel very frustrated with the lack of understanding among American Jews and the alienation that sometimes comes out of that. But I also want to say that it's important not to underestimate the impact on American Jews of understanding that the Israeli official establishment and the religious establishment has declared that we're not Jewish enough. 10% of American Jews are Orthodox. The rest, I think there's something like, I was looking this up earlier, maybe, you know, 8% unaffiliated, and everybody else is some shade of, you know, Reform, Conservative, Reconstructionist. And to be told that our, you know, that our marriages and births and deaths are not properly Jewish, that, you know, that a synagogue isn't, can't be called a synagogue, is deeply alienating. And so I think that it's important to understand that young American Jews see that, and in that sense don't feel welcome. פה אני רוצה לעשות לך, להקשות עלייך.
היחס הזה של הממסד האורתודוקסי ושל המדינה בעקבותיו כלפי הזרמים בארצות הברית היה כזה מאז שקמה המדינה. אז למה עכשיו דווקא מתעוררת הביקורת על זה? The rejection of the conservative reforms by the Orthodox establishment of the state of Israel was since the beginning of the state. So why now it caused so much criticism from the Jewish leadership and youngsters? I don't know. It may be that we need each other a little bit less in some ways and we feel freer to criticize. I don't know. I think that there is something that's happening on the American left with identity politics. And I'm not, this is not my area of expertise, so I'm almost afraid to step out in it too much. But, you know, I think there's certain things about sexism, about equality that are just are seen a certain way among young people in the US, and it's very, very different in Israel, you know, which goes back to Nashot HaKotel and the sense that this is a very big issue, you know, the gender, you know, in religion and all of this is a very big issue for American Jews in ways that it doesn't read here. But I don't know the answer to that question, really. Okay, Michelle. הייתי חוזר על ההקשר הבינלאומי של בלגן. יש בלגן של רפרזנטציון, של ייצוגים. לא, יהדות צרפת לא רואה את ישראל, את מדינת ישראל ברפרזנטציון הנכונה, כן? וכאן יש, היה פשוט שיפט, כן, ברפרזנטציון. כמו אמרת, מירון, מה זה אירופה? מקרון, נשיא מקרון דיבר על המור סרברל דה נאטו. איך נאטו פשוט מת מבחינת מוחי. וזה באמת מייצג את המצב הצפיסה, כן? איך אירופה רואה את עצמה. וכמובן היהדות צרפת, יהדות אירופה, היא חלק מהחוסר, מהבעיה, מהמחלה הזאת ברפרזנטציון. אין בעיה שוב פעם בעניין הדתי, ליברלים יותר, פחות, אין כיום. כיום הליברלים, מה שנקרא ליברלים, בצרפת פשוט הולכים וגודלים, כן? רפורמים בארצות הברית. וזה פחות או יותר מקובל בצרפת, זה באמת זרם ונטייה. גם יש שינוי ב... כן, שהולך לכיוון הליברלי, כן, יותר. ואצלם אתה לא מזהה ביקורת על המונופול האורתודוקסי בישראל? יש כאלה, כן, דיבורים, אז זה באמת מעט בביקורת שאפשר להעלות כלפי ישראל, זה בלגן פשוט, עניין של מדינת ישראל שהיא כל כך חזקה, כל כך מאורגנת, כל כך תפיסתית, כן, תפיסה הציונות, ולא יכולה באופן פוליטי פשוט להעלות תמונה יותר בהירה של שלטון, איך מנהלים המציאות. זה אפילו לא עניין של כיבוש. העניין של הכיבוש זה נשאר הבעיה של השמאל, כן? השמאל שלו לא קיימת יותר בצרפת לפחות. לא, שוב פעם, זה עניין בעיה של רפרזנטציון, ייצוג. לא רואים באופן בהיר במה מדינת ישראל עומדת מבחינה פוליטית, מבחינה ציונית. הדרך, איזה דרך? ולדעתי זה באמת, זה מזיק כמובן לקשר שבינינו ומדינת ישראל. האנטידוטה זה כמובן התרבות. איך? ובזה התרבות הישראלית, במידה שאתה מכניס אותה לצרפת, היא מקובלת. רואים בזה כי יהודי צרפת זקוקים במשהו מישראל, זקוקים ב...
באנטידוטה הזאת, כן, לבלגן הזה שדיברתי עליו, יש דבר כזה כמו תרבות, כמו התרבות העברית, התרבות הישראלית, שמהווה עדיין תקווה, אוטופיה. דיברנו כל הזמן בכנס הזה על העברית, כן, על הכיסופים, שהיא לא נוסטלגיה, אבל שאיפה עדיין לעתיד משותף בינינו, התפוצות ומדינת ישראל. זה גם בקשר למה שאת אמרת קודם על הצד העניין הדתי וכל זה, אני חושב שישראל צריכה לניו דעתי מאוד להיזהר לא להתערב בחיים הקהילתיים בארצות הברית ובכל ההגדרות שם בין רפורמים, אורתודוקסים וקונסרבטיבים. אני לא חושב, יש כמובן אחריות סולידריות יהודית, אז אפשר לעשות דיונים אינטלקטואליים וחינוך וזה, אבל לא להביא את זה כאישו של מסע ומתן. אני חושב אבל שכן, אני חושב שכן, זאת אומרת, אם יש תחושה אצל יהודים רפורמים או אצל בית כנסת רפורמי שישראל חושבת שהם לא יהודים, אז זה לא טוב. הבעיה שלנו לא, הבעיה שלנו, לא, בוא נגדיר, הבעיה שלנו זה הגיור, הבעיה שלנו היא הגיור, לא, אף פעם לא יהיה אדם משכיל יהודי או שומר מצוות יהודי הגון שיגיד על יהודי רפורמי שהוא לא יהודי, אם הוא יגיד את זה זה שקר, הבעיה שלנו זה הגיור, וזאת באמת שאלה קשה, זו שאלה קשה, זה לא פשוט. עכשיו, זה הראשונה, הערה שנייה, אבל באותו מידה, סליחה, גם אני חושב שיהודי ארצות הברית, צריכים לכבד את הצד הדתי ואת מה שפה בארץ, שפה זה שאלה יותר חילוני, מסורתי, דתי, חרדי, מאשר, ולא לחשוב שבכוח מתאים לנו גם העניין הרפורמי והקונסרבטיבי. אני לא יודע אם הוא מתאים לנו, לא יודע, שימים יגידו. הערה שנייה שצריך לקחת בחשבון, יאיר, ואתה מבין בזה לא פחות ממני ובטח יותר, עד לא מזמן היו בארצות הברית גדולי דור יהודים. אם תיקח דור קודם, הרבי מלובביץ', הרב סולובייצ'יק והרב פיינשטיין, שכל יהדות העולם, בוודאי הדתית, אבל בכלל ראו אותם, לא חשוב הסכימו איתם או לא. היום אין את זה בארצות הברית. זאת אומרת, יש סקולרים עצומים בארצות הברית בתחומים שונים, אבל אין היום, היום לגמרי, מי אתה יכול למנות? אולי זה... אוקיי, אבל אולי זה... אולי, אבל אז אם יש, אז אם יש אנשים כמו הרב ליכטנשטיין ז"ל, או הרב סבתו, או הרב שטיינזלץ, אז הם בארץ. ועוד, אני לא רוצה היום, אתה יודע, אלה היו בכל זאת שלוש דמויות, אי אפשר להכחיש. זה שינוי מאוד דרמטי בארצות הברית. אני מניח שיש שם עדיין תלמידי חכמים בטוח, אבל לא במעמד הזה. וזה משהו שלפי דעתי מאוד דרמטי. אם אנחנו ככה בהתקדמות הדיון שלנו רוצים לחשוב גם קדימה, לצפות פני עתיד, אז נראה שההתנגשות שקיימת בין ישראל והתפוצות היא הולכת רק להתחדד עוד יותר, פשוט מהתהליכים הסוציולוגיים והדמוגרפיים השונים מאוד שקיימים בשתי הקהילות האלה, במיוחד ישראל וארצות הברית. מצד אחד בחברה הישראלית התהליכים הדמוגרפיים והסוציולוגיים הולכים כל הזמן לכיוון יותר שמרני, ימני, דתי, לפחות מסורתי. מצד שני, בקהילה היהודית אמריקאית, השינויים הולכים בדיוק הפוך, לכיוון העוד יותר ליברלי, העוד יותר, למרות שיש כאלה שיגידו שאולי בסוף זה ייפטר באופן אבסורדי, בזה שהיהודים הליברליים ילכו והתבוללו, ואז יישארו רק האורתודוקסים. ויש כאלה שאולי אפילו מקווים לתסריט כזה, אני לא יודע, חס ושלום, כן? אבל אני שמעתי הערכה פעם, אני מוכרח לומר, מפני 20-30 שנה כבר, מהרב יואל בן נון, שהוא אורתודוקס, אבל שנחשב יחסית מתון בעולם האורתודוקסי, הוא אמר שלערכתו, תוך כמה עשורים יישארו בעולם רק שני סוגי יהודים, ישראלים ואורתודוקסים. זאת הייתה הערכה שלו אז, ועל פניו, ככל שזה מצער, יכול להיות שזה כיוון שאנחנו הולכים אליו, ופה מעניין באמת לשמוע התייחסות. ואם זה כך, ושבאמת הקהילות הולכות ומתרחקות זו מזו, אז מה לדעתכם נכון לעשות כדי ככל האפשר לגשר על הפער? אני למשל, אני אעלה כמה הצעות שהועלו במשרד לענייני תפוצות, נושא של תוכניות לימודים בתוך מערכת החינוך הישראלית על נושא התפוצות, כולל
גם סיורי תגלית הפוכים, זאת אומרת שישראלים צעירים יכירו, יצאו ויכירו את, את יהדות התפוצות. נושא של הנושא של פרלמנט יהודי עולמי, שככה אולי לא יהיה לו זכות הצבעה לנציגים התפוצות, אבל לפחות יישמע קולם ויהיה לזה ביטוי בשיח הישראלי. יכול להיות, אדרבה, הנה, השקנו את המיזם, אבל כל זה כמובן רק שני רעיונות מתוך כל מיני רעיונות, ואתם כמובן לא חייבים לאמץ דווקא אותם, אבל מעניין אותי מה אתם חושבים שצריכות להיות הדרכים איכשהו לגשר על הפער הזה שהולך ומתחדד ומתגבה עוד יותר, אפילו יותר מהמצב הנוכחי, בין הקהילה היהודית בישראל, או החברה היהודית ישראלית, לבין הקהילה היהודית בתפוצות, ובמיוחד ארצות הברית. שוב, נתחיל עם התפוצות, מישל. אמרתי באופן ברור, הפתרון זה תרבות. איך להכניס תרבות ישראלית לקהילות יהודיות באירופה ובתפוצות, וכאן בישראל, כן, להכניס תרבות של התפוצות של הקהילה שלנו ובעולם. זה ליצור איזה פרלמנט, כן, יהודי של העם היהודי, זה אחת מה... זה יכול להשפיע על המסות הרחבות, או שזה יהיה נחלה של אליטה אינטלקטואלית? זה קודם אליטה, כן, נכון, כן. אבל זה יכול גם להביא תועלת למסון. So I want to say in response to the comment about Jews eventually going to be either Orthodox or Israeli. American conservative and reform Jews are alive and well. We are thriving. We are very often very well educated. And when and I think sometimes that's invisible from Israel. When my Israeli family come to Smachot, to Bnei Mitzvah, and they come and they see their American cousins and everybody is, you know, and my Israeli family are secular. And they come and they see, we're fairly secular, but we come to Birkat HaMazon and everyone knows all the words and everyone's singing in Hebrew and everyone's dancing. And they're sort of shocked because in Israel they feel like it's all or nothing. And there we have a middle ground. And that middle ground may be happening with a woman rabbi and maybe happening with traditions that are different, but it is thriving. And if that's invisible here, then there's something that's being missed because there's a lot to be learned on both sides from that. I think that... when people don't know about each other, it's easy for us to really overlook things. And part of my impatience, my frustration with a lot of the way American Jews talk about Israel is people just being ignorant, just not understanding. And the way to combat that is education. So here's a problem, and this is our problem as American Jews. This isn't anything I think Israelis can help us solve, but I just want to describe the problem. I have two children. I sent them both to a Jewish day school. That is where they learned Hebrew fluency. That's where I learned they learned a depth of I'll make you Jewish day school. I'll make you very happy by saying I don't know. I don't know the answer to that, but we can all Google that. Maybe someone in the audience can Google it. It's definitely minority, but there are many, many of these schools. I live in Boston, and I had four choices of what Jewish day school to send my child to when I was picking in the beginning. The one that's a multi-denominational, the reform one. Actually, there were two conservative ones. And then there's a whole, because I'm not Orthodox, I didn't even look at the Orthodox ones. But there are a lot. And in big Jewish cities, there are a lot. There are a lot of us who are doing it. Here's the thing. The cost is astonishing. And Mati and I were sitting here and I texted, I said, I want the number because I can't remember. My kids have been out of that school for a little while now. They graduated. So I texted a friend of mine. I said, what's your tuition? What are you paying per year for your child? And the child who is 12 years old, her tuition, was it $35,000 or $37,000 per year? Do you know, $37,000 per year for one child in a Jewish day school. Her older son is in Jewish high school. $45,000 per year. Okay. You think about what happens, what costs. So give us a little credit. We're trying. It's very expensive and it's hard. And there are a lot of American Jewish groups working on this question of how to make it less expensive. But it's a major choice and a major sacrifice for an American Jewish family, unless they're very wealthy, to provide the kind of education that will make us not ignorant about these and make the children fluent. And so that, you know, my kids can talk to your kids and, you know, without these barriers.
if they want. לגבי התהליכים בקהילות, אני מסכים איתך ואני חושב שזה מדהיג, אבל צריך לזכור שההיסטוריה היהודית היא לא לניארית. בדרך כלל הלא לניארי הזה זה לרעה. זה יכול להיות גם לטובה, אבל אם מסתכלים, נגיד, אני מדמיין דיון באיזה המבורג ב-1913 על תהליכים בקהילה היהודית, התבוללות, השכלה, ציונות, האם היו מנתחים נכון את התהליכים האמיתיים שראינו במאה ה-20? כנראה שלא. אני נגיד לא ציפיתי שהשכונה שלי, אני גר בדרום ירושלים בתלפיות, תלפיות בקה, בחמש שנים האחרונות, זה נהיה אזור צרפתי. שומעים, אולי השפה הרווחת אחרי עברית היא צרפתית, ואולי לפני עברית, אני לא יודע, אני לא חושב שמישהו ציפה שזה יקרה. אז אי אפשר לדעת. כן, זה לא נכון, אני קנדי מהצד הפחות מעניין של קנדה. הדבר השני הוא שיש טרמינולוגיה שאנחנו משתמשים בה, שהיא לדעתי לא מדויקת. אז אומרים שישראלים נהיים יותר שמרנים, ויהודים אמריקאים נהיים יותר ליברליים, אבל צריך לזכור שימין ושמאל בישראל ואמריקה זה שני דברים לחלוטין שונים, ולהיות שמרן בישראל או ימני בישראל זה לא קשור ללהיות ימני בארצות הברית, למשל, על אם מסתכלים על כל העניינים שהם מאוד חשובים בפוליטיקה האמריקאית, כל ענייני הדגל, הפלות, נשק, פיתוח, בריאות, יחס להומוסקסואלים, בנימין נתניהו, מנהיג הימין, הוא דמוקרט, הוא במפלגה דמוקרטית, בכל העניינים שמעניינים את המערכת הפוליטית בארצות הברית. ימני בישראל, המילה ימני, מתייחסת... אני פנוי, אני אתן את המספר הפלאפון שלי. הימני בישראל, שמשתמשים במילה הזאת, הכוונה ליחס לעולם הערבי, לאפשרות של פתרון. אם יש לך דעות פסימיות בעניין הזה, אתה ימני, וזה לא משנה אם אתה מאמין בגישה חופשית להפלות וחוקי נשק נוקשים ועניינים אחרים. נגיד, בן אדם כמו אמיר אוחנה, שר המשפטים שלנו, עד ל... לא יודע, לא בדקתי, הוא ימני מאוד. בארצות הברית זה לא עובד, זה פשוט, זה מונחים אחרים. אז צריך מאוד להיזהר שאומרים שהישראלים נהיים יותר שמרנים, הם הולכים לתל אביב או להרבה מקומות בישראל, לא מרגישים שמרנות, מרגישים אולי ימניות או חשד כלפי העולם הערבי, אבל אני לא מרגיש שישראל נהייתה מאוד שמרית, ירושלים אולי כן, אבל זה לא נכון לגבי שאר התהליכים, צריך להיזהר בטרמינולוגיה. שירושלים יותר ויותר מעצבת את האופי הישראלי הכללי. אני חושב שאולי זה נוגע בנקודה השלישית והאחרונה, שיש שתי קהילות מאוד מאוד שונות, וצריך לשים את האצבע על לדעתי הנקודה המרכזית בשוני. הקהילה היהודית בצפון אמריקה כמעט כולה אשכנזית. הקהילה היהודית בישראל, לפחות חצי מהיהודים בישראל, יש להם שורשים בעולם האסלאמי. ובאו לפה עם יהדות מאוד אחרת, יהדות עמוקה ועשירה ושונה מאוד מהיהדות שאני גדלתי איתה, וישראל תמיד שמה את הסיפור הזה בצד או במרתף. זה לא חלק מהסיפור הרשמי של המדינה, הסיפור הרשמי שלנו זה הרצל ופוגרומים וקיבוץ וגולדה ובן גוריון, אבל זה סיפור שהוא תקף אולי לגבי חצי מהיהודים שגרים פה, יש דיון על המספרים. אבל היהדות, מה שקוראים לה בהכללה מאוד גסה, מזרחית, היא עובדת לפי חוקים אחרים. וזה יהדות שמאפשרת המון בתוך התחומים של המסורת. היא לא מאפשרת יציאה מהמסורת והקמת בית כנסת רפורמי, אבל בתוך המסורת היא מאפשרת המון דברים. והדבר הזה מבלבל הרבה פעמים את הסטטיסטיקה. אם שואלים ישראלים, האם אתה חילוני או דתי, אימנו אותנו לענות. אבל כשהסוקר נכנס לפרטים ואומר, אוקיי, אתה חילוני, אתה מאמין באלוהים? כן. אתה מדליק נרות שבת? כן. אתה מאמין בכוחה של התפילה? כן. אתה מתפלל? כן. יש ספר מאוד מעניין שהתפרסם על זה לאחרונה שנקרא יהדות ישראלית. דיוקן של מהפכה תרבותית, מאוד מומלץ להתפרסם גם באנגלית. ואם מבינים את המרכזיות, לדעתי, של היהדות המזרחית בישראל, אז אפשר להתחיל להבין יותר טוב את הפער ואת שתי הקהילות האלה שהולכות ככה. קהילה אחת שנהיית יותר ויותר צפון אמריקאית מטבע הדברים, וקהילה אחרת שנהיית יותר ויותר מזרח תיכונית מטבע הדברים. אתה עוזר לנו לשאלה של איך מגשרים על הפער? כדי לגשר צריך להבין את הפער. אז אם אנחנו עדיין מדברים על ישראל, שזה הרצל ובן גוריון וקיבוץ, אי אפשר להתחיל להבין. אם אנחנו מבינים, כמו שאני מבין, שהסיפור הישראלי הוא הפוך ממה שאנחנו למדנו. אנחנו
תמיד סיפרנו לעצמנו שסיפור ישראלי זה סיפור אירופאי, ציונות אירופאית, שלסיפור הזה מצטרפים המון יהודים שמגיעים מהעולם האסלאמי. אני חושב שזה הפוך. אני חושב שלפה מגיעים שארית של יהדות אירופה, ונכנסים או מצטרפים ליהודים שכבר היו בעולם האסלאמי. לא, אני חושב שהסיפור פה הוא בעצם היהודים שהיו בעולם האסלאמי לפני הציונות והפכו לישראלים ומסתתרים מתחת לסיפור הרשמי של ישראל. אז אם מתחילים להבין את זה, אז אפשר להבין יותר טוב למה יהודי אמריקאי מדבר על עצמו במונחים שלנו פחות ופחות מובנים והפוך. זה נקודה מדהימה, כי לפני השואה 90% מהעם היהודי חי באירופה וארצות הברית, ורק 10% בארצות האסלאם, וכמובן אחרי השואה הכל השתנה. מירון, בבקשה. ראשית כל, אני שומע בחלק מהכנסים פה אווירה פסימית, ואני חושב שבפרספקטיבה של העם היהודי ובפרט של מדינת ישראל, אז תודה לאל מותר לנו להיות הרבה יותר אופטימיים. אני חושב שאם היו יושבים אותם יהודים שהזכרת ורואים מה יש היום במדינת ישראל, כמה יהודים חיים בה ומה יש בה, הם היו אומרים לנו אתם משוגעים שאתם לא כל רגע ממש מרוצים מהחיים. וגם מה שקורה עכשיו מבחינה פוליטית, אני מתחיל לחשוב יותר ויותר שזה מין קונספירציה של הפוליטיקאים שלנו איך לנהל את המדינה בלי ממשלה קבועה, כדי שאף אחד לא ידרוש מאיתנו כלום, כל הזמן יגידו אנחנו לפני בחירות. אני רק היום התחלתי להבין את זה, זה תאום בין גנץ לבין נתניהו לא להכריע. זאת אומרת הם רוצים עכשיו כמה שנים כאלה עכשיו. אבל עכשיו כשאני חוזר לעניין הבאמת, אני חושב שאנחנו יכולים להיות מאוד מאוד אופטימיים מבחינת מה שנבנה פה, תחיית השפה העברית, התרבות העברית. יש הרבה דברים שעוד צריך לעשות ולתקן, המון. אני לא חושב שצריך להכריע, אתה אמרת דברים מאוד עמוקים וחשובים על יהדות המזרח, אני לא חושב שצריך להכריע איזה יהדות יותר דומיננטית. אני לא יודע, כשסבא של אבי דוקטור מזיה בא הנה ב-1888, והוא היה יכול להיות רופא ומהנדס ורב בכל מקום בעולם, ורוב חבריו נסעו אז לאמריקה והלך לראשון להיות רופא, אז הוא בטח אם היה רואה מה פה עכשיו הוא היה אומר זה מדהים, זה מדהים. וגם היו אחרים שבאו ממדינות ערב, וזה הערבוב הזה שיוצר פה את החלופה המסורתית שאתה מדבר עליה מאוד נכון. אתם יודעים שבמשאלים אחרונים כל מיני שאלות דתיות דווקא בגיל הצעיר נענות ביותר בצורה מסורתית, יותר מפלח האמצעי, מגיל העמידה. דבר מדהים, וזה לא רק יוצאי ספרד. זאת אומרת, יש פה תהליכים מאוד מאוד מעניינים, לכן אני חושב ש... עכשיו, אני מאוד חרד לגבי, אם היותי אופטימי, לגבי חלק מההנהגה שלנו עכשיו ברצינות. אני חושב שהעם, אל תכעסו עליי, הממוצע של העם הוא הרבה יותר טוב מהממוצע של המנהיגים, ואני מקווה שיהיה בזה שינוי. אגב, איך אתה מבין את זה? לכאורה, זה אותם אנשים שיגיעים לעם. אין לי להסביר טוב, אני מאוד מתרשם מהתשובה שלה שהיא לא יודעת. אני חושב שכנראה בשנים האחרונות החובה, לרגש החובה של אנשים מובחרים להנהיג פחת, והם מגשימים את עצמם בתחומים אחרים, והפוליטיקה לא מושכת אותם, לא אידיאולוגית, לא אישית ולא כספית, ויש לנו בעיה בזה. היו אנשים שהלכו להנהגה שהיה להם זר לחלוטין השאלות הכספיות, משתי המפלגות, משני הכיוונים, משמאל ומימין, לא את בן גוריון ולא את בגין, לא עניין, לא את שמיר ולא את שרת, לא עניין. והדברים קצת התבלבלו, אני מקווה שזה יחזור, אני לא יודע. עכשיו, יהדות העולם צריך להודות בזה, כמו שיש לנו את הבעיות הקשות של ההנהגה אצלנו, יהדות העולם, למרות משפחות מקסימות כמו שלך, ששולחות ומשלמות הרבה כסף, ואני מאוד מעריך את זה. אני יודע שיש לי בן דוד בארצות הברית, שאחת הסיבות שהוא שקל לבוא יותר ויותר ארצה, שהוא אמר לי שהוא לא יכול לעמוד בהוצאות החינוך של הילדים שלו שם. זה באמת, זה קשה, זה ברדן נורא קשה. אז חוץ ממשפחות מקסימות כאלה, אורתודוקסיות, קונסרבטיביות, רפורמיות, הרוב, the vast majority is under danger, של התרחקות מהיהדות, וחייבים להודות בזה. ואני חושב לכן שכל דרך של הידברות, ואני חוזר ואומר, הייתי עושה את זה דרך הלשון העברית, דרך ביקורים, דרך לימודים ופרויקטים של התנ"ך. התנ"ך הוא ערש התרבות המערבית. לולא המפגש באירופה בין הפילוסופיה היוונית לבין התנ"ך, רוב התרבות המערבית לא הייתה קמה. ואני חושב שצריך להחזיר את התנ"ך ואת העברית למקומם.
זה פשוט לא נורמלי שלא נוביל את זה ביחד. ואני מקווה שעל ידי זה אפשר לעשות, אבל יאיר, להגיד לך את האמת, אני מאוד מודאג, ואני חושב גם שצריכים להמשיך לעודד עלייה. לא על ידי זה של להגיד לחברים שלנו, לאחים שלנו, זה לא לגיטימי שאתם שם, אלא להגיד, אנחנו צריכים אתכם פה. אתם נהדרים, אתם תוסיפו המון לחברה הישראלית ותוסיפו המון לעצמכם. קחו את המשימה הזאת. אנחנו זקוקים לעלייה גדולה של היהודים הטובים האלה. אבל, וכל עוד זה לא נמצא, כמה שיותר הידברות, שיתוף פעולה בפרויקטים תרבותיים, בביקורים, לנסות להבין אחד את השני, וכמה שפחות להתאמת, לא מוכרחים לכל הרוחות כל הזמן להגיע לתחומים של מכות, די, זאת אומרת, אז כן הכותל, או יש מימין, או יהיה משמאל, די, זה כל כך, באמת, זה כמו, השתגענו קצת. טוב, אז תודה רבה לכם, תודה רבה למשתתפים שלנו, למיקל, לרחל, למתי, למירון, ליאיר, ותודה רבה לכם שהייתם פה. ערב טוב, והמשך הנאה מהכנס. עשית את זה נהדר.